שלום רב לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. כאן אנחנו במתכונת החדשה שלנו של 2 הרצאות בשבוע. בשבועות האחרונים, מאז נפלה עלינו תוכניתו של טראמפ, ואני מניחה שרבות כמוני, נמצאת במבוכה. מה זאת הפסקת אש אם רק שלשום, ב-24 שעות של הפצצות אכזריות, הרגה ישראל 104 תושבי עזה, ביניהם 46 ילדים. איך אנחנו אמורים להבין את זה, לעבור על זה לסדר היום? להגיד ככה זה? להכריז על כישלון ההסכם? ומי ישלם על כך את המחיר? ומה השם של מה שקורה היום בעזה, ומהי המציאות שמסתתרת מתחת להריסותיה. היום, כדי לחשוב עוד על השאלות, אנחנו מארחים את מרזוק חלבי, משורר והוגה, כותב וחוקר. היה לשעבר בעל טור בעיתון אל-חייאת ועמית מחקר בפורום לחשיבה אזורית. ביקשנו לשמוע ממנו את הניתוח שלו למציאות ואת תובנותיו כדרך לחשוב על הדברים האלה. כרגיל אצלנו, מרזוק ידבר במשך 8 דקות, ואחר כך נפתח את הדיון ואפשר יהיה לשאול שאלות בצ'אט. מרזוק, תודה רבה שהצטרפת אלינו, והבמה שלך עכשיו. תודה. תודה, ותודה לכל אלה שטרחו והגיעו. אני מקווה שאני אספק את הסחורה הבאה. זהו, אז קודם אני מתחת להריסות להזכיר, יש עוד אלפי גוויות של אנשים שלא, כאילו שאנחנו לא יודעים מה קרה להם, אבל הם עדיין שם. זה מתחת להריסות, אבל מעבר לזה. אני אנסה קצת להרחיב את הפריזמה של ההסתכלות שלי, שלכם, על האירוע, שממשיך להתגלגל בצורה זו או אחרת בעזה. אני בדרך כלל מציע איזשהו מסע התבוננות, לא רק בעזה, דרך עזה, אבל 100 שנים של ההיסטוריה האנושית. מה קרה ב100 שנים של ההיסטוריה? זאת אומרת משנות ה-20 או בין 2 מלחמות עולם עד היום הזה. אני מנסה לראות מה קרה. אני רואה 2 אירועים דרמטיים ביותר. האירוע הראשון זה שמדינת הלאום שהמודרנה הובילה אותנו לרוע המוחלט, איך שראינו את זה בסטליניזם, בפשיזם, באלימות הברוטלית של טיהור אתני באירופה, עד השואה. שואה אולי זאת הייתה נקודת השיא של האלימות האבסולוטית שהייתה שם, של הרוע המוחלט. אבל שוב, אני ממשיך להסתכל, אני ממשיך עם 100 השנים האלה, אני מגיע העידן שלנו, לשנים האחרונות שלנו, ואני שוב רואה שגם הפוסט-מודרניזם הוביל אותנו למקום הזה של הרוע המוחלט. עזה זה מקום אחד, אבל זה לא המקום היחיד. אני מסתכל צפונה ואני רואה את סוריה ב-15 השנים האחרונות. זה אותו דבר, זה הרוע המוחלט בגלמותו. אז מבחינת התהליך הכלל אנושי, אנחנו גם באותו מקום של הרוע המוחלט ששולט בחיינו. בחיינו כאן, בחיי האנשים בעזה באופן מיוחד, אבל במקומות אחרים בעולם אנחנו רואים את הדבר הזה קורה. זה 2 תנועות. עכשיו, האירוניה זה שהקורבנות, ואני מדבר על העם היהודי שהיה קורבן אולטימטיבי של התנועה הראשונה של המודרניזם ששקע לתוך הרוע המוחלט, הוא חלק מהרוע המוחלט עכשיו, איך שמדינת ישראל מתרגמת אותו, איך שמדינת ישראל מחוללת אותו. זה לא כולל את העם היהודי. אני גם רואה את ההבדל בין העם היהודי לממשלת ישראל. אני מסרב לקבל את החפיפה הזאת שאנשים עושים. אני לא עושה את החפיפה, לא כדי להגיד לכם אתם אנשים טובים ויפים, אלא במציאות זה לא ככה. אם היו שואלים כל אחד מכם, אני לא יודע אם הוא היה מסכים לפעולות של הממשלה ושל הצבא במקום הזה. אני בטוח שלא. עכשיו, העולם נמצא
העולם כולו, וזה התנועה האנושית, העולם נמצא באיזשהו מאבק מתחדש על המשאבים, ואני מדבר על משאבי טבע, קווי סחר, אזורים אסטרטגיים, ועוד כמה וכמה דברים. כל הזמן היה מאבק כזה, אבל המאבק היום הוא מאבק משוחרר מכל הכבלים שהעולם ניסה ליצור אותם אחרי מלחמת העולם השנייה. אין כבלים, אין חוקים, אין חוק בינלאומי, הוא מאוד מאוד חלש. המוסדות הבינלאומיים מוחלשים ביותר לטובת מרכזים אחרים או כוחות אחרים בעולם. ואנחנו נמצאים בתוך העשייה הזאת, בתוך הקלחת. ישראל חלק מזה, ישראל חלק מהמאבקים האלה, ישראל בתוך המאבקים האלה, כמובן שזה משפיע על המדיניות בתוך ישראל, כלפי העם הפלסטיני, כלפי כל האזור והמרחב. המזרח התיכון, במסגרת ההקשר הזה, המזרח התיכון משתנה, לא בגלל שנתניהו אומר שהוא משנה אותו, לא, בגלל שיש כוחות אחרים גם שמעוניינים שהוא ישתנה, לא זו טובה תמיד. נגיד ניקח את סוריה, סוריה לא קיימת יותר בצורה שהכרנו אחרי סייס-פיקו 1916. לא, היא לא מתקיימת, גם הגבולות שלה לא מתקיימים, גם היחסים בתוך סוריה לא מתקיימים כמו שאנחנו מתארים לעצמנו. זה דוגמה לשינויים שקורים, והם ימשיכו לקרות כנראה. אבל החשוב וצריך לראות שהדברים האלה קורים כשיש להם מחירים מאוד כבדים לקבוצת מוחלשות, לעמים שהם יכולים למצוא את עצמם בתוך מלחמת השמדה או בתוך טיהור אתני של אזורים, וזה קורה, זה קורה שם. במזרח התיכון היום כולו יש כ-40 מיליון אנשים שהם פליטים או עקורים, או נמצאים במקומות שהם לא שלהם, לא במולדת שלהם. זה לא רק בעזה, זה גם בתימן, זה גם בסומליה, וזה גם בלוב, וזה גם בעיראק, וזה גם בסוריה, וזה גם בלבנון, וזה גם במקומות אחרים. זה התמונה של המזרח התיכון היום, ישראל חלק מזה, אם כי לפעמים היא גורם שמעצים את הסצנה הזאת, ולפעמים היא לא. טיהור אתני ועוד. תראו, מה שקרה ב-48 לפני אחרי, זה שמדינת ישראל הוקמה במחיר כבד. נכון שהשאלה, איך אני אומר, השאלה היהודית צודקת על אדמת אירופה. היא צודקת לחלוטין. אני כאינטלקטואל הייתי חושב שהייתי יכול לצדד בה. אבל כשהתחלנו לפתור אותה על חשבון העם פלסטיני, עכשיו לא חשוב ההקשר, אני מתאר היסטוריה. זאת אומרת, יש עם שהיה כאן ואיננו. זאת אומרת, נעשה לו טיהור אתני. אנחנו נוכל לקרוא לזה בשמות אחרים, אבל זה הדבר המעשי שקרה. מה קרה בעזה עכשיו? זה הניתוח שלי כמובן, כשהטיהור האתני לא עזר, הוא לא פתר את השאלה היהודית לחלוטין, ולא ניקה את הארץ מפלסטינים, אז באה מלחמת ג'נוסייד עכשיו, כאילו, אבל גם היא נכשלה, לפחות עד עכשיו, היא נכשלה. עכשיו אני אומר ככה, ברגע שטיהור אתני נכשל, וגם הג'נוסייד נכשל, אז יש לה פתח לדברים אחרים. מה הם הדברים האחרים? אני לא יודע, קשה לי לנבא, אבל מתחושה של הרציו שמנסה לראות את העתיד, מתוך מה שקורה ומתרחש, אין לי בשורות. גם אם אני רוצה שהדברים ישתנו. בניתוחים שעשינו כקבוצת חשיבה אסטרטגית פלסטינית מכל המקומות שיש שם הפלסטינים, כולל הגולה, כולל השטחים, כולל המחנות בלבנון, אנחנו הגענו ב-2018 למסקנה שאנחנו הולכים להתנגשות אלימה בין שני העמים, בין הים לנהר, וכנראה שימשך עוד כמה שנים איתנו. זאת אומרת, הפסקת האש בעזה לא אומרת כלום. לא אומרת כלום, גם אם אנשים כאילו משליכים עליה את הרצונות שלהם שהכל יפסק לחלוטין. שפיכות הדמים, ההרס, ההרג, התמונות האלה,
הסבל של הישראלים עצמם, ההרג של החיילים עצמם. גם אני רוצה שהדבר הזה ייפסק. אבל כנראה שזה עובר לגדה המערבית, אבל אני חושב שבסופו של יום זה לא תלוי רק בממשלה, זה גם תלוי בנו, אנחנו האנשים, האזרחים, אנחנו יכולים גם להגיד מה שאנחנו חושבים, גם לנהל פוליטיקה שיכולה לעצור את הדבר הזה. פילוסופית תמיד אני אומר שהאדם הוא לא אבן שנתון לחוקי הגרביטציה, זורקים אותו מלמעלה, חייב להגיע למטה. אדם יכול לעצור בדרך, לחשוב, לחשב מסלול מחדש וגם לשנות כיוון. אני מקווה שגם הישראלים, אבל גם הפלסטינים, שלא דיברתי עליהם הרבה, כי בינתיים הם לא במקום שאפשר לצפות מהם לרבות, אני מצפה שאנשים יעשו מעשה, שלא ישבו בשקט, שלא יסתכלו על הדברים ורק יקוננו, אלא יעשו מעשה פוליטי. אנחנו כנראה לקראת מערכת בחירות בישראל. אני מצפה מהפלסטינים בתוך ישראל, מהיהודים בתוך ישראל, שינהלו פעילות פוליטית שתוביל לעצירת שפיכות הדמים העכשווית. וגם לעצור את הסבל הזה. לא מגיע ליהודים שאני מכיר, שאני מדבר איתם עכשיו, לעם הזה שיש לי גם אחריות כלפיו, כי אני חי איתו, לפחות חלק גדול מהחיים שלי, אני איתו, אני במסגרות איתו, אני בפוליטיקה איתו, אני באקדמיה איתו, אני בחיים איתו, לא מגיע לו גם מדינה כזאת ולא ממשלה כזאת שתמשיך את ההרג ואת ההרס. מגיע לנו חיים יותר טובים, מגיע לנו, וזה תלוי במידה מסוימת גם בנו. אני מקווה שנוכל לעצור את הדבר הזה ואת התהליכים האלה, לפחות בבחירות הבאות, אם לא בבחירות שאחריהן. סיימתי. מצוין, תודה. 8 דקות או יותר? קצת יותר, אבל אנחנו טוב. לא נתקטנן. מר זוק, תודה רבה מאוד. יש לנו כבר שאלה אחת של עידו. הוא מודה לך על העלאת השאלות והדיון החשוב, הוא שואל, האם אתה חושב שיש תקומה משפיכות הדמים שראינו? האם יש סיכוי לייצר שיח שהוא לא אלים בין יהודים לפלסטינים? ואם יש סיכוי, ואני מקווה שאתה תגיד שכן, מה צריך לעשות כדי שזה יקרה? תראי, אני מניח שכן, כל חיי האמנתי שכן. יש אנשים שבשבעה באוקטובר התפכחו, אני דווקא התחזקתי. זאת אומרת, התחזקתי במה שהאמנתי. כי כל הזמן האמנתי שהדרך הזאת לא מובילה לשום מקום. אני מדבר על זה פלסטינית ואני מדבר את זה בצד הישראלי. זאת אומרת, גם בערבית אני אמרתי את הדבר הזה לפלסטינים עצמם, לא לישראל. אז אני מאמין שכן. זאת אומרת, זה תלוי ברצון שלנו. זה תלוי ברצון שלי האישי. האם אני הולך לשנוא יהודים אחרי 7 באוקטובר? זה בחירה שלי. אני לא הולך לשנוא יהודים, אני הולך דווקא להגביר פעילות שלי, אני הולך לדבר יותר, אני הולך לשכנע יותר, אני הולך לפעול יותר במקומות שאני יכול לפעול בהם, כדי לממש את הרעיון שלי שאני מדבר עליו איזה 20 שנה, שהגיע הזמן של פיוס אחרי 100 שנה של קונפליקט כזה מדמם. זאת אומרת, מגיע לאנשים לזה. פיוס זה פיוס, פיוס אני יודע מה המחירים שלו, אני מדבר עליו בפואמה שלי ששלחתי לכם, אבל אני יכול להגיד כמה מילים על זה. זה פיוס, זה החלטה מודעת של אנשים שאנחנו הולכים להתפייס, להשלים, ושההיסטוריה של העבר לא חייבת להכתיב את העתיד שנשאר לנו. והוא לא נשאר לנו, אני מדבר על אנשים פרטיים המון, אבל לעמים שלנו מגיע להם עתיד אחר. העתיד הזה אני יכול לעצב אותו למרות הכאב, אני צריך להתפייס לך, אני צריך למחול לך, אני צריך להכיר במה שעוללתי לך. את הדברים האלה אנחנו יכולים לעשות ברמות האישיות שלנו, אנחנו עושים את זה כמעט כל יום, או שמתקשים לעשות את זה, אבל עושים, כי אנחנו רוצים להשלים, כי אנחנו רוצים לחיות, כי אנחנו רוצים לפתוח דף חדש, זה רצון, זה לא איזה, אני יודע, כוח העליון שמכתיב לנו, אני יכול לרצות, אז אני רוצה, אני מקווה שאנשים ירצו לעשות את זה, זה קשה, כי הקבוצה שלנו, ואני יודע שבמלחמות יש פיתויים, הפיתוי הכי
שטני מצדי, אתה נכנס לתוך הקולקטיב שלך, לתוך השבט שלך, אתה לא מצליח לצאת משם, צריך לצאת משם, צריך לחשוב כמה צעדים קדימה, צריך כאילו לצעוד קצת מחוץ לגטו, לגבולות שלי, לזהות שלי, כי אני גם בן אדם, יש לי עקרונות ויש לי ערכים, ואני מאמין לכל אדם מאיתנו, יש את הדבר הזה. אני צריך להפעיל אותם, לא רק את היצרים שלי, את הזיקה שלי לקבוצת השיוך. זה לא פותר לי את הבעיה, זה נותן לי אולי תחושת ביטחון רגעית, אבל לאורך הזמן זה רק מביא עוד סיכונים ועוד סיכונים. לכן המילה שאני מציע אותה לדיון או להתבוננות זה פיוס. אם אני רוצה להתפייס ולשלם מחיר, ומשלמים מחיר על פיוס, מחיר הוא בעיקר מנטלי, הוא בעיקר רגשי, הוא בעיקר זה, כדי להגיע לחיים יותר סבירים. אני לא מדבר על אופטימלי, אני מדבר על סביר. על סביר, אני לוקח את החיים של פלסטינים בישראל בתקופות מסוימות, החיים בינם לבין היהודים היו סבירים, מספיק לי חיים כאלה סבירים ולא לראות את מה שאני רואה. זה לא נעים לי, כמו שאני תמיד אומר, לא נעים לי לראות בעיתון כל יום בבוקר ש3 חיילים נפלו, גם זה לא נעים לי, לא רק שבצד השני לא נעים לי מה שאני רואה ואני מקומם אותי מה אני גם מתקומם לאור המראות שאני רואה בתוך ישראל. לא נעים לי שהמדינה הזאת תשלט בידי אנשים פשיסטים ימניים שאין להם אלוהים. לא נעים לי לחיות במדינה כזאת. גם לא נעים לחברים היהודים שלי, אני מניע. ולכן אני מציע את הפיוס כתהליך, כי הוא פותח בפנינו יריעה של זמן יותר ארוך להסתדר, וגם יריעה של פתרונות ושל הסדרים. אני לא נעול על שום פתרון, אני נעול על הרעיון של להתפייס, ומזה יצא המון רעיונות. אני מאוד מודה לך על הדברים הנכוחים והמורכבים, זאת אומרת, אתה מציג משהו שהוא מורכב, ואנחנו רגילים שהשיח מסביבנו הוא במוחלטות וזה, ואתה מציע משהו של באמת, של השלמה, של קומפרומייז, של פיוס, וזה דברים מורכבים, ואני מאוד מאוד מודה לך. אני שואלת, יש כאן שאלה, שואל עופר שור, אם יש סיכוי להתארגנות פוליטית פלסטינית יהודית משותפת, זאת אומרת, האם אפשר לפרוט את החזון הזה שלך, שהוא יותר ברמה הרעיונית, לרמה של פעולה פוליטית קונקרטית? תראי, אני נמצא ב3 פורומים שיש בהם פלסטינים ויהודים. זה פורום לחשיבה אזורית, זה 12-13 שנה אני שם, אני ממשיך להיות שם כי זה חשוב לי. שנית, אני נמצא בשיאו של תהליך של כתיבת אמנה של פלסטינים ויהודים לכל המסגרת בין הים לנהר, לכל העמים במסגרת של בין הים לנהר. ואני נמצא באיזושהי קבוצה שקראו לה 2 מדינות מולדת אחת, ארץ לכולם. ואני מנסה שם את מזלי, אני גם לומד מהאנשים שישנם שם, מהרעיונות שעולים שם, אבל כאילו זה הבסיס הרעיוני לאפשרות שמסגרת פוליטית יהודית והפלסטינית תקום בישראל. אני אפילו רואה במשותפת אם תקום, ואני מחכה לה שתקום, היא גרעין שסביבו יבואו גם יהודים, שותפים יהודים. כי יש בה את האלטרנטיבה שאף אחד לא מציע אותה מהכוחות הפוליטיים שאנחנו מכירים, גם מאלה שמתנגדים לממשלה הקיימת. הם לא מציעים פלטפורמה של פתרון. לצערי, הם ממשיכים משהו מאותו יום יותר מעודן. אבל אני חושב שהעמים צריכים התארגנות אחרת, שתביא את החיים המשותפים לתוך הפרוגרמה שלה. חיים משותפים. ושואל אירה, ממש בהמשך לזה, אוקיי, זה הגרעין של אלה שהם יכולים, אבל אם הגרעין הזה יהיה מספיק חזק, מספיק חזק לעמוד אל מול הקיצונים, המשיחיים למיניהם, תראי, אבל בוא ננסה.
בוא נגיד, נשמור על תקווה רדיקלית וננסה את מזלנו. זאת אומרת, לא להשלים עם המצב הזה ולשבת בבית ויגיד, יבוא דור אחר ויעשה את זה. אני לא חושב. אנחנו חייבים ממש להכשיר את הקרקע לדור הבא שיעשה את זה. אבל אנחנו חייבים לפעול. אין לנו את הפריבילגיה הזאת לשבת ולחכות. אין למי לחכות. אין. מרזוק, אני פתאום רואה שממש נגמר לנו הזמן, אני פה, זה אולי, יש פה, אני רק אזכיר את השאלה של שרי, שמדברת גם על חלוקת משאבים, יש פה משאבי אדמה, יש פה משאבים מאוד זה, זאת אומרת שאנחנו נידרש גם לשאלות האלה. בהחלט, בהחלט. אבל תראי, קודם כל צריך את הרצון. למה אוסלו כשל בין יתר הסיבות? זה שחשבו באופן יותר על, כאילו זה גנרלים ניהלו את זה, לא אזרחים. אני חשבתי על השלום במונחים של אנשי ביטחון. אני צריך לחשוב על שלום במונחים של האזרחים, כמו שאני אומר, ברגע שלפעמים מספרים לי, תראה מה חברי כנסת אומרים. אני אומר לו תמיד, אבל באותם רגעים יש 1,000 פציינטים יהודים שהיו על שולחנם של רופאים ערבים. אז צריך להראות את הזה, לא את ההצהרה של חבר הכנסת, את הפעולה היומיומית של האנשים, של היהודים ושל הפלסטינים המשותפים. לכן אני אומר, מה אתה שם בהתחלה? אני שם את הרצון, אני רוצה להתפייס איתך. ברגע ההחלטה שלי הזאת, המודעת, הרצון הזה, המוחלט, משם אני פועל, אני חושב שאני יכול גם לוותר לך, ושאת תוכלי לוותר לי. זאת אומרת, לכן הניסיון לתאר שהמאבק סביב המשאבים הוא כל התמונה, אני מנסה תמיד להגיד שזה לא כל התמונה. אנחנו בתוך המשפחות לפעמים מוותרים לאחים שלנו על ירושה מסוימת, כי אנחנו רוצים לשמור על שלום המשפחה, כי המשפחה חשובה. אם הפיוס חשוב, אם הקשרים שלי והיחסים שלי עם השכנים שלי בחיפה חשובים, אז אני מוכן לוותר בשבילם על משהו מהמשאבים האלה שמגיעים לי. זה הרעיון. מרזוק, זה מילים טובות לסיים בהם. רק התחלנו את השיחה, אבל בעצם זה מצטרף לשיחה שהיא מתגלגלת וקורית בהרבה מקומות. אני מאוד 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 מודה לך אני מודה לכם. שבאת וחלקת גם איתנו את המילים האלה. למי ששאלו, הפואמה של מרזוק, אני שמתי את זה בצ'אט, תגללו למעלה, זה נמצא בצ'אט, אתם יכולים להוריד אותה ולקרוא אותה, היא מרתקת כמו דבריו. אנחנו בזאת סיימנו את השבוע 19 של עיניים על עזה. בשבוע הבא, ביום שני וביום חמישי, נמשיך בבירור שלנו, נארח כאן את פרופסור מחמוד יזבק ואת אקטיביסטית רחל בית אריה, שינתחו גם הם את המציאות מתוך נקודת הראות שלהם. מרזוק, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה לך, איילת. שיהיה לנו שבוע שקט. לכולם. נטול אלימות. תודה. תודה רבה.